כן, אנחנו מתחילים בעזרת השם שיעור שני, ספר משלי, פסוק ב', כן, משלי ביאור הגאון מווילנה. כתוב בפסוק, פסוק ב', לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. בעצם אנחנו ראינו אתמול, בשיעור הקודם, ששלמה קודם כל מקדים לנו את המטרה שלשמה הוא נכתב הספר, שזה בעצם לקחת חוכמה ומוסר. אבל כאן כתוב לנו, פה בעצם הפסוק השני, לפי ההסבר של הגר"א, הוא מפרט יותר את העניינים של חוכמה, מוסר. יש כאן לדעת חוכמה ומוסר, הפסוק השני מתחיל לדעת, יש פה עניין של חוכמה. הפסוק השלישי הוא לקחת מוסר השכל. לקחת מוסר השכל זה משהו, זה למעשה. לדעת חוכמה ומוסר זה קודם כל הדעה, זה החוכמה שיוצאת מזה. החוכמה המוסרית, הוא מסביר את זה. אומר הגאון, לדעת, עניין הספר הוא, עניין הספר לדעת זה מה שדיברנו לא בתכלית של הספר, אלא עניין הספר. וההבדל בין תכלית הספר לעניין הספר, זה מה שדיברנו אתמול, שיש את צורת הספר ויש את המטרה של הספר. המטרה של הספר זה מה שהסברנו, שהגאון הסביר, זה המוסר בעצמו, המעשה, איך אנחנו מתקנים את המעשה. גם היום זה יורחב בשיעור הזה. ויש לנו גם את העניין של הספר וצורתו, זה חוכמה. אז לדעת חוכמה ומוסר ולהבין אמרי בינה, אומר הגאון, לדעת זה עניין של חוכמה, לידע חוכמה. עכשיו, מה זה חוכמה? חוכמה זה לא סתם איזה חוכמה מעניינת, איזה מושכל מעניין, איזה אינטליגנציה, לא. לא זה חוכמה שעליה שלמה המלך מדבר, בכלל לא. לידע חוכמה שלא ייפול ברשת היצר הרע שהוא פורס לרגליו ולא יתפתה בפיתוייו. שהגאון, ששלמה המלך מדבר על חוכמה, אז הוא מדבר על החוכמה הגדולה, בצורה החוכמה הגדולה, זה לדעת לברוח מהיצר שלא ייפול ברשת היצר הרע. הן יראת השם היא חוכמה. היראת השם הכי גדולה זה חוכמה מאוד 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 גדולה. זה לא, יראת שמיים זה לא משהו פשוט, לא משהו שניתן לאנשים פשוטים. יראת שמיים צריך הרבה חוכמה, שהספר הזה מגיש לנו את החוכמה הזאת, לפי השגתנו, כל אחד לפי השגתו, מגיש לנו את החוכמה, איך אפשר להינצל מהיצר הרע, וזה הלידע חוכמה. זה עדיין לא התכלית, כי התכלית זה איך אנחנו בפועל יוצאים מהיצר הרע, אבל קודם כל אנחנו צריכים לדעת את זה. זה העניין של הספר. לידע חוכמה שלא ייפול ברשת היצר הרע שהוא פורס לרגליו, ושלא יתפתה בפיתוייו. היצר הרע יש לו הרבה פיתויים, יש לו הרבה הסברים, יש לו הרבה סיבות, והרבה תירוצים למה כן לעשות את מה שהוא אומר. צריך הרבה חוכמה להימנע מזה. אז יש לנו לידע חוכמה ומוסר. מה זה מוסר? אם יצרו מתגבר עליו, אם הוא רואה שהיצר מתגבר, ייסר את עצמו וישבור אותו. פשוט לייסר, פשוט לשבור. מישון איסורין. איסורין זה מישון לשבור. כמו שנאמר, לומר לאסורים צאו, ולאשר בחושך יגלו. אסור זה מישון, גאון פה נראה שהוא מקביל את העניין של ייסורים לאסור. אסור זה אדם שנמצא כביכול כבר, אדם שנמצא בשבי, אדם שנמצא בכלא. אדם שכבר נמצא אחרי שכבר כבשו אותו. אז אומר הגאון, והיינו אותם שכבר ביד יצרם. אז מי צריך את המוסר הזה, את הייסורים האלה, מי שכבר ביד היצר שלו, כבר נפל. היצר הרע כבר רוכב עליו, והוא מרגיש שהוא כבר לא יכול לשחרר אותו, הוא אסור, והם אסורים תחת ידו. ממש אסורים, זה כלא. היצר הרע מרגיל אדם ושולט עליו, זה ממש כלא, זה כמעט כלא. אם לא אדם יקבל סייעתא דשמיא, אם מלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו, אדם לא מסוגל בלי עזרה מהקדוש ברוך הוא, אם הוא במצב כזה שהיצר הרע ישתלט עליו. וגבר עליהם יצרה מאוד, יצאו על ידי המוסר. יש לו דרך אחת, פשוט לשבור את הגוף שלו. לשבור ולעשות משהו נגד רצונותיו, נגד תאוותיו, לעשות לשבור, לייסר את עצמו, ממש איסורין. אם היה עושה את זה בהתחלה, לפני שהיצר יתגבר עליו, אולי הוא לא היה צריך להגיע לזה.
אבל מה לעשות שעכשיו יצר כבר יתגבר עליו, הוא כבר, כמו שהגמרא בסוכה אומרת, שבהתחלה יצר נראה כמו קורי עכביש, ולאט לאט כבר הוא נהיה כמו עבותות העגלה, כמו חבלים מאוד מאוד עבים. אז כבר בשלב הזה מאוד קשה, אתה צריך פשוט לשבור, צריך לייסר את הגוף. אתה מייסר את הגוף שלך. ואז יצאו על ידי המוסר. מוסר זה מה שהוא קורא לייסר את הגוף. ואותם שהם בחושך שלא ראו אור, ואינם מכירים פיתויו, על ידי התורה יגלו להם, ויכירו פיתויו. אז פה הוא אומר דבר מעניין. הוא אומר, מי שנמצא בחושך, זה בעצם ככה הוא מסביר את הפסוק. הפסוק הזה, פסוק בישעיהו, לאמור לאסורים צאו ולאשר בחושך יגלו. אז לומר לאסורים צאו, הכוונה לאותם שהם אסורים בשבי יצר, תצאו, איך תצאו על ידי המוסר, על ידי האיסורים. אבל אותם שהם בחושך, למי הוא קורא בחושך? אנשים שלא ראו אור, הם לא מכירים את הפיתויים שלו. הכוונה, הוא יכול לבוא אליהם בקלות, הם לא יודעים מה הפיתוי, מי היצר הרע בכלל? מי היצר הרע? מה רע, מה טוב? הם לא יודעים מה טוב, מה רע, הם עדיין בחושך, הם לא גילו עדיין את האור לדעת מה טוב, מה רע, אז הם לא יודעים שיבוא אליהם היצר הרע ויפתה אותם, אז הם לא יודעים שזה הפיתוי של היצר הרע. איך הם ידעו שזה הפיתוי של היצר הרע? מי שכבר עבר את זה, והוא כבר אסור אצל היצר הרע, הוא יודע, הוא מכיר את היצר הרע טוב מאוד מצד אחד, מצד שני, הוא קשה לו להתגבר. זה שתי סוגי אנשים. יש סוגי אנשים שהם כבר, כמו שהגאון אומר, הם אסורים, הם כבר נמצאים בשבי היצר, הם מכירים את היצר, הם יודעים מה היצר רוצה מהם, הם יודעים איזה פיתוי זה הצעת היצר ואיזה פיתוי לא, אבל פשוט לא מסוגלים. קשה להם מאוד להשתחרר. יש אנשים שהם עדיין לא יודעים, יש להם תמימות מסוימת, או שיש להם איזה חוסר ידיעה וחוסר אור, כמו שהוא קורא להם, נמצאים בחושך, והם לא יודעים מה הפיתוי של היצר. הם לא יודעים להבחין בין טוב לרע, זה בעיה בראש. זה לא בעיה שהם לא מסוגלים. יש להם בעיה שהם באמת לא יודעים להבחין. איך אתה תדע להבחין, וזה גם כן עוד נקודה שצריך לתת עליה את הדעת, לא פחות חשוב. זה מה שהוא אומר, על ידי התורה יגלו להם ויכירו פיתוייו. הם ידעו את התורה, ועל ידי התורה הם יחכימו וידעו, התורה תיתן להם את האור, לדעת, להבחין בין טוב לרע. כן, זה הפסוק בישעיה, לאמור לאסורים צאו ולאשר בחושך יגלו. על ידי התורה תלמדו תורה, והתורה תגלה לכם בעצם את ההבדל בין הטוב לרע, להבחין בין טוב לרע. זה החלק הראשון של הפסוק. אז החלק הראשון של הפסוק זה לדעת חוכמה ומוסר. יש לנו פה את החוכמה, שזה בעצם לדעת איך לא להתפתות בפיתוי של היצר הרע. זה בעצם החלק השני, זה בעצם קשור לחלק של התורה, לדעת איך אני לא אתפתה בפיתויים שלו, לעשות תחבולות, איך אני בכלל להגיע לפיתויים שלו. יש פה שלב אחד יותר ראשוני בעצם. אם אנחנו יכולים להקביל למה שדיברנו אתמול, שיש לנו פה חוכמה, מוסר ותורה, שזה החלק השלישי. יותר נכון, מוסר, יראה, ואחרי זה החלק השני, החלק השלישי, סליחה, זה תורה. כמו שראינו שהגאון חילק את הספר לשלושה חלקים, החלק הראשון זה חוכמה, השני זה מוסר והשלישי זה תורה. אז אם אנחנו, לפי מה שהגאון פה אומר, אז אפשר להסביר יפה מאוד את הסדר שהגאון מביא לנו פה, לדעת חוכמה ומוסר. החלק של החוכמה זה אנשים, יראי שמיים, שרוצים לדעת מה הדרך להינצל מתחבולות היצר. הם מכירים את הפיתויים שלו, אבל הם רוצים לדעת איך הם ניצלים מזה, זה לא קל להינצל. יש את המוסר, זה שייך לאנשים שהם כבר, כמו שהוא אומר, הם בבית האסורים, צריכים ייסורין, הם צריכים לייסר, לשבור את הגוף שלהם, ממש. כי הם התרגלו לדברים אחרים, הם צריכים ממש לשבור את הגוף שלהם, לשבור את ההרגלים שלהם, את הרצונות שלהם, בשביל להשתחרר ולהתנתק ממאסר היצר. יש את השלב השני, מי שצריך את התורה בשביל זה. מי שצריך את התורה בשביל זה, זה אדם שרוצה לדעת להבחין בכלל בין טוב לרע, הוא לא יודע להבחין בין טוב לרע, הוא נמצא בחושך, בספר השלישי. אז כל דבר פה בעצם מתחלק לנו תמיד, לא רק זה, יש לנו עוד הרבה חילוקים, אבל הכל נסוב סביב החילוקים האלה, חוכמה, מוסר ותורה. וממשיך הגאון להסביר את המשך הפסוק, להבין אמרי בינה. החלק הראשון זה היה לדעת חוכמה ומוסר, החלק השני זה להבין אמרי בינה. כי אף אם ישבור את יצרו ותאוותו, אדם יכול לשבור את היצר הרע שלו, את התאוות שלו. אבל צריך לראות שזה יהיה בדרך התורה.
יראה לשבר בדרך התורה, ולא יהיה צדיק הרבה יותר ממה שכתוב בתורה. החלק שהתורה, גם האדם הזה שרוצה לשבור, האדם הזה שרוצה לקחת מוסר, ורוצה לשבור את התאוות שלו, ורוצה להתנתק מהיצר הרע, גם הוא צריך את התורה. לא רק אותו אדם שרוצה לדעת, כמו שראינו, להבחין בין טוב לרע, לדעת מה הפיתויים של היצר. גם האדם הזה שרוצה מוסר צריך לעשות זה על פי התורה, וזה להבין אמרי בינה. בינה, זה הבנת התורה. הכל צריך להיות צמוד. הדרך הזאת לשבור את התאוות צריכה להיות בדרך התורה. ולא יהיה צדיק הרבה. אל תהיה יותר מדי צדיק, יותר ממה שכתוב בתורה. למשל, שישתנה כל השבוע וגם בשבת, מה פתאום? יש אנשים צדיקים שמסוגלים לזה, אבל בשבת ודאי שלא, ודאי שאסור, אסור להתענות. לא, אם אתה תעשה דברים שהם לא כתובים בתורה, או יותר ממה שכתוב בתורה, או פחות ממה שכתוב בתורה, זה לא הדרך. הדרך היא לא רק לשבור את הרצונות, כדי שתהיה אדם שיודע להתגבר על הרצונות שלו. לא. כמובן, אתה צריך לדעת להיות אדם שיודע להתגבר על הרצונות שלו בשביל לקיים את רצון התורה. זה המטרה בסוף. וכדומה. ואלו השלושה הם נגד שלושה שכלים שבאדם. עוד פעם הוא חוזר לשלושה האלה, זה מדהים. יש לנו פה לדעת חוכמה, יש לנו מוסר ויש לנו אמרי בינה. להבין אמרי בינה. השלושת הדברים האלה זה כנגד שלושה שכלים שבאדם. הוא אומר, יש לאדם שכל עיוני. שכל העיוני, שכל המחשבה ושכל המעשה. שלושה שכלים ששלושתם צריכים חוכמות בשביל להתנהג בעיון, במחשבה ובמעשה. הוא מסביר. העיוני הוא בדרכי שמיים. החלק העיוני זה בדרכי שמיים, בהילוך, כוכבים וברכבה, וכדומה, כל מיני חוכמות, נדבר פה על אסטרונומיה, הילוך כוכבים, מרכבה, דברים מאוד גבוהים, דברים מאוד מושכלים, שכליים, זה נקרא חלק עיוני, כל החוכמות בעצם, מתמטיקה וכל מה שהחובת האבות מונה, כל מיני חוכמות שהם שייכים לשכל העיוני. והדבר השני זה שכל המחשבה. הוא להנהיג את עצמו במידות. אדם שצריך לדעת לחלקה את המידות שלו. שכל מחשבה לאדם, זה המידות של האדם להתנהג, לא לכעוס, לא להיגאות, הוא צריך לחלקד מתי כן אפשר, מתי לא. מידה, הלשון מידה, זה דבר, למה נקראו מידות מידות? מלשון מידה. מה זה מידה? יש לי מידה של ליטר, 2 ליטר, זה מידות. מודדים, מלשון מודד. מידה אף פעם היא לא יכולה להיות אפס. זה צריך להיות איזו מידה מסוימת, אבל לא יותר מדי ולא פחות מדי, ולא קצת מדי. יש איזו מידה שצריך, וכל מידה יש לו את המידה שלה. כעס, מעט מאוד כעס, ורק לענייני מצווה, לא לענייני דברים אחרים. גאווה, בשמינית שבשמינית. ענווה, לא להיות ענב יותר מדי במקום שלא צריך. כל מידה ומידה יש לה את המידה, את הכמות. מידה זה משון כמות. כמה היא צריכה להיות? היא צריכה להפעיל הרבה שכל בשביל זה. זה לכאורה מה שמדבר פה על שכל המחשבה, להנהיג את עצמו במידות, גם בין אדם לחברו. מתי אפשר להגיד, מתי אפשר להגיד, כל מיני הלכות בין אדם לחברו, איך צריך להנהיג, איך צריך להתנהג עם הבריות בכלל, איך צריך להנהיג את עצמו בבריות, איך צריך להנהיג את עצמו בעולם. שכל המעשה הוא במעשה. מה זה מעשה? והוא נגד חוקים ומשפטים ומצוות. למעשה הקיום של המצוות של התורה. זה שכל המעשה. כשאדם מפעיל את הראש שלו בשביל לקיים מצוות, בשביל להתנהג במצוות ולקיים את החוקים והמשפטים של הקדוש ברוך הוא. חוקים הם בשמיים, כמו שנאמר, הידעת חוקים, חוקות ומשפטים, חוקות שמיים. משפטים הם בארץ, כמו שכתוב מלך במשפט יעמיד ארץ. המצוות הן מחברות שמיים וארץ, והן סוד שמיים וארץ ואדם המחברם, והם סוד תורה, מצוות ומידות. בעצם הגאון פה אומר לנו כאן דבר
שקצת צריך להבין אותו. אז לכאורה הוא מדבר כאן על אותם 3 ספרים שיש לנו. יש לנו בעצם חוכמה, יש לנו מידות, ויש לנו, חוכמה, יש לנו מוסר, כן? יש לנו גם את החלק האחרון, שזה בעצם התורה. אז הגאון פה אומר שלושת השכלים שיש לנו, השכל הראשון הוא שכל שהוא שכל העיוני, שהוא הילוכי השמיים, כך הוא אומר. שכל השני זה שכל המחשבה, ושכל השלישי זה שכל המצוות. אז הוא אומר שלושת השכלים האלה, שבמעשה, שכל המעשה, איך להתנהג במעשה, זה כנגד חוקים, משפטים ומצוות. חוקים זה בשמיים, כמו שנאמר, ידעת חוקות שמיים. מה שהקדוש ברוך הוא חקק חוקים שאף אחד לא מבין אותם, ראשון, חוקות חקקתי, גזירה גזרתי, זה דברים שהם בשמיים, וזה קשור לחוכמה העליונה, שאנחנו אין לנו השכל והשגה בזה. וזה השכל העיוני שיש לאדם שרוצה להשיג את החוקים האלה שהם בשמיים. משפטים הם בארץ, כמו שנאמר מלך משפט יעמיד ארץ. בארץ צריך להתנהג משפט. אם לא יהיה מלך שיעמיד במשפט, איש את רעהו חיים בלעו, אם לא יהיה מלכות שתעמיד משפט אחד עם השני, אז לא יהיה שום סדר. מצוות, המצוות שאנחנו צריכים לקיים, הם בעצם דברים שמחברים בין שמיים לארץ. זה דברים שהם, השגתנו מועטה בשביל להבין את הדברים האלה, שהמצוות הם דברים שמחברים בין שמיים לארץ. כשאנחנו עושים מצווה, אנחנו בעצם מקשרים את השמיים ואת הארץ, אז זה המצוות, זה כנגד הדבר השלישי, שכל המעשה, והם סוד שמיים וארץ ואדם המחברם. זה סוד, הגאון וילנה אומר, זה סוד, יש שמיים ויש ארץ, והאדם בתפקיד שלו בעולם זה בעצם לחבר בין שמיים לארץ. על ידי המצוות שלו שהוא מקיים בארץ, שהארץ היא חומרית, ופה הוא מקיים את מצוות, פה הוא קונה שופר, והוא קונה לולב, והוא קונה תפילין וטלית, והוא קונה דברים שהם לכאורה חומריים וארציים. על ידי זה הוא מקשר את הארץ עם השמיים. הוא מקדש את החומר, הוא מקדש את הדברים האלה הארציים, ועושה מהם מצוות, הוא בעצם מקשר אותם לשמיים. והם סוד תורה ומצוות ומידות. יש לנו פה בעצם את המצוות שהן מחברות. מידות, לכאורה משהו מתכוון מידות, זה מה ששייך לבן אדם לחברו, זה קשור לארץ, איך אדם מתנהג בארץ, ותורה זה השכל העיוני. אם אנחנו מדברים פה על שכל העיוני, מה שהוא מדבר תורה, מצוות ומידות, שזה בעצם 3 הדברים שאדם צריך אותם בשביל לצלוח את העולם הזה בצורה כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. תורה, ללמוד תורה, לקיים את התורה על ידי שהוא מקיים מצוות, וגם מידות, שזה נושא של בן אדם לחברו, ונושא של בן אדם לעצמו. אז תורה זה השכל העיוני, כפי מה שאנחנו מבינים בגדרה. מצוות זה השכל המעשה, שזה בעצם האחרון, שזה מחבר, ומידות זה המשפטים, מה שקשור לבן אדם לחברו. נמשיך הגר"א. טוב, זה בעצם עד כאן את הפסוק הזה. אולי נמשיך את הפסוק הבא גם כן. לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט ומישרים. אז בעצם הפסוק השני שדיברנו עליו עד עכשיו, היה לנו כאן לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. עכשיו הוא עובר לא מחלקה של לדעת מוסר, לדעת חוכמה ומוסר, מלשון מושכלות, מלשון שכל, אלא לקחת מוסר השכל. משהו בפסוק הראשון אמר לנו הגר"א שזה המטרה של הספר. המטרה של הספר שאנחנו ניקח מזה מוסר השכל לעצמנו. צדק ומשפט ומישרים, אומר הגר"א, לקחת מוסר השכל. התכלית, זה התכלית. גאון בפסוק הראשון, שהסברנו בשיעור הקודם. הוא אומר שזה התכלית, היא לקחת מוסר השכל. היינו שיצליח, כמו שנאמר, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל. כן? מה הכוונה שיצליח?
להצליח זה לא בהכרח בלשון הצלחה, מה שאנחנו קוראים לזה הצלחה. אנחנו קוראים הצלחה למי שהצליח, התקדם, עשה דברים גבוהים. הלשון הצלחה זה מלשון צליחה, לצלוח. יש מושג שנקרא לצלוח את התעלה, לעבור את התעלה. אז להצליח, בלשונות הראשונים, בלשון הגמרא, גם הכוונה של הגאון, זה לעבור את העולם הזה בהצלחה, הכוונה בצורה שלמה. כמו שנכנסת נקי, תצא ממנו נקי. לא מדובר פה על הצלחה, על קריירה, לא מדובר על הסוג הצלחה הזה. אז הוא אומר, זה התכלית. לקחת מוסר השכל, היינו שהצליח, כמו שנאמר, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל והשם עמו. הקדוש ברוך הוא היה עם דוד, הוא היה משכיל, כל הדרכים שלו הוא היה משכיל ומצליח. כתוב שם, הלשון שם, משכיל ומצליח. כן, הוא מביא פה שהתרגום בשמואל משכיל, הכוונה מצליח. כל דרכיו הוא מצליח, הוא עובר אותם בשלום, לא נפגע, לא נפגע. זה על ידי מוסר. וזה לא סתם מוסר, הוא אומר כאן לדעת, לקחת מוסר השכל. המוסר שמגיע מכוח השכל, מכוח שכל של התורה, על ידי זה הוא גורם לאדם להיות מצליח. לקחת מוסר השכל, מוסר שגורם לך להצליח, לצלוח את העולם הזה. ומה שכתב למעלה לדעת חוכמה ואחר כך מוסר, וכאן מוסר לבד, שואל הגר"א, אני לא מבין. בהתחלה, בפסוק השני הוא אומר לדעת חוכמה ומוסר, ואילו פה הוא מתחיל לקחת מוסר, אין פתאום אין חוכמה. אבל למה לא כתוב כאן לקחת חוכמה ומוסר גם? אז הוא אומר ככה, כי לידיעה צריך תחילה לידע חוכמה ואחר כך לייסר את עצמו במוסר. מה שהוא דיבר בפסוק השני. הוא אומר בשביל לידיעה, מה שקשור למושכלות, אתה צריך קודם כל את החוכמה הזאת. את החוכמה, איך אני מתחמק, איך אני, את התחבולות האלה, איך אני יכול לברוח מיצר הרע. ואחר כך הוא מייסר את עצמו במוסר, אבל עניין עשייה, בעניין של המעשה, חוכמה כבר היא לא רלוונטית. למעשה זה רק המוסר. המוסר זה איסורים בפועל שאתה מייסר את עצמך ושובר את עצמך ושובר את המידות שלך בשביל לברוח מיצר הרע. זה נקרא לקחת. יש לדעת ויש לקחת. לקחת זה בפועל. בפועל התכלית זה המוסר. ואז ממשיך הפסוק, צדק ומשפט ומישרים. כלומר, זהו המוסר השכל שצריך אדם לקחת. המוסר השכל שאדם צריך לקחת מהחוכמה הזאת שדיבר עליה, שהוא כלולים בו כל המידות. מה שאמרנו מידות זה המשפטים, זה מה שאדם בין אדם לחברו. והיינו צדק, לעשות חסד וצדקה עם הבריות. זה נקרא צדק ומשפט ומישרים. צדק, קודם כל לעשות צדקה עם הבריות, חסד עם הבריות. וגם שהכל יהיה במשפט, הכל יהיה באמת, הכל יהיה נכון, לפי דין. וכשילך בדרך זו לבד, אין זה מוסר השכל, כי לא יצליח. שלפעמים צריך אדם למידת הכעס, שהוא משפט, ואני אומר על עצמו מה שדיברנו בחלק הקודם. אם תלך רק בחלק של צדק, רק בחלק של חסד, לא תצליח. חסד לבד לא ילך. צדק לבד, צדק זה צדקה. צדק לפניו ילך. לתת לאחרים, תמיד להיות טוב עם אחרים, להשפיע, להיות בחסד, בהצדקה גדול. זה דבר גדול מאוד, אבל זה לבד לא תצליח עם זה. למה? זה לא מוסר השכל. מוסר השכל זה מוסר שגורם לך לצלוח את העולם הזה בשלמות, בלי להיפגע משום דבר. אם תלך רק בצד הזה של צדק, לא יספיק לך. שלפעמים צריך אדם למידת הכעס. שאמרנו בשיעור מקודם, שגם כעס זה מידה מגונה. צריך מידה, צריך איזו כמות קטנה מאוד של מידה משום כמות. כל מידה יש לה את המידה שלה, כמה צריך. לכעס המידה היא מאוד קטנה, לפעמים צריך כעס. מתי צריך כעס? שהוא משפט, להוכיח רשעים, לכעוס על רשעים. עשה משפט, גם זה צריך, בשביל לא לכבות. אם אדם יהיה רק טוב ורק משפיע ורק נחמד, אז בסוף הוא יכול להתקלקל מאחרים, הוא רוצה להיות כמוהם, נחמד לו, הוא רוצה לפרגן לכולם, להועיל לכולם, להיטיב לכולם, אז זה גם מסוכן. צריך גם לדעת את הגבול, יש רשעים שלא מתחברים איתם, צריך להיות לפעמים רע כביכול, וצריך להגיד לא לאנשים,
לפעמים צריך לכעוס על אנשים, לפעמים צריך לעשות משפט עם אנשים. יש דברים, העולם הזה הוא מאוד מאוד עולם מורכב. אז לכן צריך גם צדק וגם משפט. צדק לבד לא הולך, במשפט צריך גם את המשפט. הקדוש ברוך הוא בעצמו. עם דין לבד לא ברא את העולם ברחמים ובדין ביחד. והיינו בינו, שהוא משפט, והיינו בינו לבין עצמו. כמו שאמרו חז"ל, לעולם ירגיז אדם ולא יאחר תאוותו. ואף לשאר בני האדם צריך למידת הכעס לתת דין לרשעים. זאת אומרת, קודם כל תדע לך שמידת הכעס, אל תרוץ איתה לכעוס על אחרים. הנה, הגאון אמר שצריך לכעוס. לא. קודם כל תרגיז, תכעס על עצמך קודם כל. מידת הכעס תשתמש, קודם כל, בינך לבין עצמך. מה שכתוב לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע, הכוונה תמיד, כביכול, תעשה מלחמה עם היצר. מלחמה לא עושים בצדק ובנחמד. עושים בכעס, עושים בכוח, עושים בקושי, עושים במשפט. אדם צריך להוכיח את עצמו, איך נפלתי פה, מה זה צריך להיות, פעם הבאה זה לא יקרה. לעשות לעצמו גדרים, לעשות קבלות, לעשות סייגים. וכל מיני סייגים שהאדם עושה, והוא מרגיז יצר טוב על יצר רע, הוא עושה מלחמה, הוא פועל מורד ביצר הרע. זה הכעס שצריך להשתמש בה כלפי עצמך. אבל גם לאחרים יש מקום לכעוס, ואף לשאר בני אדם צריך למידת הכעס, לתת דין לרשעים, לאיש כדרכיו, כפי הדין. לא יותר מדי לכעוס. אחרים זה לא יותר מדי. אל תכעס יותר מדי על אחרים, כפי הדין, מה שמגיע. אם הוא רשע, תכעס עליו, לא יותר מדי. גם כעס צריך להיות במידה, גם על אחרים. רשעים, להוכיח רשעים, לצעוק עליהם, לפעמים צריך אולי אפילו להתנהג איתם בצורה לא יפה, אולי צריך לבזות אותם לפעמים. כל דבר לפי עניינו, אבל במידה. זה צדק ומשפט. וכן מישרים. הדבר השלישי, אומר הגאון, זה מישרים, שלפעמים צריך למידת היושר. יושר זה משהו בישר, לא קיצוני לכאן ולא קיצוני לכאן. וזה על פי רוב. על פי רוב צריך להיות מישור. מישור זה אמצע. לא קיצוני, לא למעלה, לא למטה, זה משהו ישר, לא עולה ויורד. אדם צריך, כמו חובת הלבבות, וגם בהרבה ספרי מוסר כותבים שאדם צריך לבחור, הרמב"ם אומר שאדם צריך תמיד ללכת בדרך האמצע, תמיד בדרך האמצע בהרבה דברים. מה זה דרך האמצע? צריך הרבה לדעת בכל עניין מה נקרא דרך האמצע. אדם צריך, לא צריך להיות קיצוני בדברים, וזה נקרא על פי רוב. על פי רוב אדם צריך ללכת בדרך היושר, לפעמים צריך לתת, צריך להיות פזרן, לפעמים קמצן, לפעמים, אבל הדרך הנורמלית זה להיות ממוצע. גם בענייני העולם, גם בענייני חברה, וכל העניינים צריך להיות ממוצע, ולא קיצוני לדברים שהם לא טובים. אז זה נקרא מישרים. צדק, משפט ומישרים. ולכן מוסר השכל אינו רק אם יהיה כלול מכל השלושת הנזכרים באל. מתי אתה תצליח? מתי המוסר הזה יהיה מוסר השכל? מוסר שמשכיל אותך, שמצליח אותך, כמו שכתוב, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל, והתרגום שם מתרגם משכיל, מצלח. מתי זה גורם לך להיות מצלח, צולח את העולם הזה, צולח את החיים האלה? מתי? רק אם זה מורכב משלושת הדברים האלה ביחד. יש לך גם צדק, שזה חסד עם אנשים, לתת לאנשים, לא לבד, גם כעס, משפט, וגם רוב הפעמים צריך להיות במישרים, ואז הצליח בכל דרכיו. ואז הוא מוסיף פה דבר נוסף. והם 4 דברים, למעשה יש 4 דברים. כמו שנאמר, צדק ומשפט ומישרים, כל מעגל טוב. מה זה כל מעגל טוב? ואמרו, מהי כל מעגל טוב? זו התוכחה, והוא נגד מוסר השכל. והם גם כן אותם שכתוב ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ. אז פה הוא מוסיף לנו בעצם דבר שצריך להבין אותו, שכל מעגל טוב זה לאהוב את התוכחה. ככה הוא מסביר פה שבעצם אדם צריך לאהוב שמוכיחים אותו.
זה מעגל טוב. מי שבא אליך במעגל, כתוב כמו שאמרו, כל מעגל טוב הוא אוהב את התוכחה. מביא פה, כמו הגמרא במסכת תמיד אומרת, תניא רבי אומר, איזוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם, יאהב את התוכחות, שכל זמן שתוכחות בעולם, שמוכיחים אותך, אל תגיד, אני לא רוצה שוכיחו אותי, אני אדע לבד, אני אסתדר לבד. אני מסתדר לבד, תוכיחו אותי, לא חס ושלום. תדע לך שמה שמוכיחים אותך זה הדבר הכי טוב שיש לך. זה לא נעים, לא נעים שמוכיחים אותך, לא נעים לדעת שאתה לא בסדר, זה לא נעים לשמוע שאתה אדם לא מושלם כמו שאתה חושב את עצמך, לא נעים, אבל לאהוב את התוכחה זה דבר חשוב מאוד, שכל זמן שתוכחות בעולם נחת רוח בעולם, טובה וברכה באים לעולם ורעה מסתלקת מן העולם. כך תראה כמה דברים רבי אומר שהאדם שאוהב את התוכחות, שנאמר ולמוכיחים מן העם ועליהם תבוא ברכת טוב. ולכן הוא אומר שזה בעצם מה שכתוב כל מעגל טוב, האהבה שאדם יאהב את התוכחות. שאוהב תוכחות. זה גם נגד, הוא נגד מוסר השכל. אז מוסר השכל זה מה שאדם בעצם פונה לעצמו, שהוא כמה הוא רוצה להיחלץ מהיצר הרע, אבל יש גם מה שזולתו פונה אליו, או שהוא פונה לזולתו, על ידי שהוא מוכיח אותו, או שהוא מוכיח את חבר שלו, ועל ידי זה ינעם לשניהם, כמו שהוא אומר, ולמוכיחים ינעם. והם גם, הוא מסיים פה עם הפסוק, גם כן אותם שכתוב, ושפט בצדק דלים והוכיח במישור לענבי ארץ. אז אתה רואה שגם העניין של הוכחה זה גם כן מישור, גם נקרא מישור. כמו שהרבי אומר, איזוהי דרך ישרה שיעבור לאדם. אז הוא כנראה רוצה לומר שהמישרים, מה נקרא מישרים? זה לא רק ללכת בדרך ישרה, זה בעצם מה שהגאון אומר. הוא בהתחלה הסביר שישר כאן דרך מיצוע. יש עוד ישר, וזה מה שהגאון פה מתכוון להוסיף בכל מעגל טוב, יש עוד דרך ישרה שיעבור לאדם, לאהוב את התוכחות. זה מה שרבי אומר, איזוהי דרך ישרה שיעבור לאדם. ולכן הוא גם מביא את הפסוק הזה. ושפט בצדק דלים, יש פה גם שפט, יש פה גם צדק. יש פה גם שפט, משפט, יש פה גם צדק. כמו שראינו אצל האבות, שהם היו גם כן אנשי משפט, אבל הם היו גם אנשי חסד. משה רבנו, כמה שהוא היה ענב מכל אדם, והיה איש משפט, מיקום לי מרעים, מתייצב מפועלי אבן. כך הקדוש ברוך הוא אמר עליו. הוא ידע לשפוט, ידע ללכת בעיקוב הדין את ההר מתי שצריך. הוא ידע לשבור את הלוחות מתי שצריך. כמה שהוא היה ענב גדול. ידע לכעוס מתי שצריך, אחר הפי. ושפט בצדק, דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ. אתה רואה שזה מישור, להוכיח לענבי ארץ, גם אנשים, דווקא הענבים, אנשים שהם אנשים יראי שמיים, הם רוצים לקבל תוכחה, תוכיח אותי, תגיד לי איפה אני לא בסדר, תתקן אותי. אני אדם נגוע, אדם לא יודע כמה הוא נגוע, אדם שהוא ירא שמיים ואדם שהוא צדיק, אבל הוא לא יודע כמה הוא נגוע והוא חושב שהוא בסדר. מי שמסתכל עליו מהצד יכול להגיד לו, שמע, בזה אתה לא בסדר. היו אנשים שמעמידים לעצמם מוכיחים, תוכיח אותי, רבנים גדולים, אדמו"רים גדולים, צדיקים גדולים בדורות, שמעמידים לעצמם מוכיח, שיוכיח אותו, שייתן לו מוסר, יגיד לו איפה אתה לא בסדר, אתה צריך לתקן את עצמך פה. האדם יגיד, לא, אף אחד לא תגיד לי, אל תגיד לי, אל תעיר לי הערות, אני יודע לבד לעשות דברים, זה אסור. אדם צריך, הדרך הנכונה ודרך המישור, שהוא קורא לה כאן מישור, והוכיח במישור לענבי ארץ, דווקא ההוכחה הזאת היא הדבר שכמו שהרבי אומר, שכל זמן שתוכחות בעולם נחת רוח בא לעולם, טובה וברכה באים לעולם, שיש תוכחות. אם אדם שונא את התוכחות, זה חמור מאוד. חוץ מזה שזה מראה שהוא בעל גאווה, לא יהיה לו דרך לתקן את עצמו. ולכן, זה מה שהגאון מסיים פה, העניין של ישרים, יש פה גם את התוספת של חוץ ממישור, שזה ללכת בדרך אמצעית, יש כאן את הדרך של גם כן אהב את התוכחות, שזה היא דרך ישרה שיעבור לאדם. עד כאן, שיעור שני.